הסוף, יא קרוע. תראה, בהליכה. והיא בורחת לו. טוב, אוקיי, we're coming. היא בטח, מה זה נבוכה מאיתנו? Everybody coming. Everybody. זה ראש אותו שטיימנר. תראה מה זה, תראה את זה נדחף. בוא נראה כמה, מה עד הסוף, בטח. אספת משגיחה, שהכל בסדר. אח שלי, אין לי הרבה סוללה, נו. נו גבר, הזיכרון נגמר. נראה לך שהיא נהנית בכלל? לא, היא לא מגיבה בכלל, רואה, בורחת. מסכן הגדול, אין לו מישהו יתקע, הגדול הכי גדול, פה אין לו מי. הוא גם שונה מהם, הוא מאיי סיישל ואלה מדגסקר. תראה כמה זמן מרביץ לה, יו, ארוך, שתי דקות כבר עברו. שתי דקות מאז שצילמנו. מאז שהתחלנו אותו, נו, מאז שהתחלנו. ו... שמענו אותו, ורצנו ישר. ותראי את השאר, הם באים, הם לא מציקים לו. כלבים בדרך כלל הם מנסים להפריע, כלבים. יותר זמן ממך, ארץ. כן. וואו, the turtles got better stamina than me. יאללה, עכשיו כולם באים. Everybody's coming. תרתי משמע.